היי לכולן, ותודה שחזרתן לצפות בעוד סרטון שלי. אז למי שפה פעם ראשונה, קוראים לי לרה, אני בת 23, וזה בעצם הערוץ שלי, אתם מוזמנים להירשם אליו. היום החלטתי לעשות לכן סרטון אנבוקסינג של תיק חדש שקיבלתי במתנה מאבא שלי. עשיתי בסטורי כזה סקר, אם בא לכם לראות סרטון כזה, והרוב ענו לי שכן. וכמו שאתם יודעות, אני ממש אוהבת שאתם אומרות לי איזה סרטונים לעשות ומה מדבר אליכן, אז ראיתי שהרוב כן רצו, אז כמובן שישר ישבתי לצלם לכן את הסרטון. זה תיק שקיבלתי במתנה מאבא שלי ליום האישה. למי שיודע או לא יודע, אצל הרוסים זה כאילו ממש חג, ואני, מאז שאני זוכרת את עצמי, כל שנה אבא שלי קונה לי מתנה לאחותי, לאימא שלי. אז השנה הוא קרא לי תיק של פורלה, וכאילו מצד אחד אני אומרת לעצמי זה לא עניינו של אף אחד, אבל מצד שני כן חשוב לי להגיד שלא בא לי שזה יצטייר שאני איזה ילדה מפונקת שההורים שלה קונים לאלכוהול, כי זה ממש לא ככה. אני מגיל 16 עובדת, מפרנסת את עצמי, לא לוקחת מהם שקל, אז זה ככה משהו שכן חשוב לי לציין, כי בכל זאת לא בא לי שיהיה איזה תדמית של איזה מפונקת אבא שלה קנה לה. אבל זה יום האישה וזה ממש חג אצלנו, אז זה כמו יום הולדת. סתם, לא כמו, אבל זה משהו שהוא די חשוב אצלנו בכל אופן. אז אני פשוט אראה לכם, זה לא יהיה סרטון ארוך מדי, כי זה נטו אנבוקסינג, אני לא חושבת שיש יותר מדי מה לחפור על זה. אז הקופסה מגיעה ככה, עם הלוגו של פורלה. זה מגיע פה עם פפיון שחור. בתוך הקופסה זה מגיע עם תיק בד שגם עליו כתוב פורלה, ובפנים בעצם התיק. זה תיק שרציתי מלא זמן רציתי את הצבע הזה, אז זה התיק והוא פשוט מושלם בעיניי. ממש הרבה זמן רציתי צבע ירוק. אני יודעת שזה לא צבע שקונים כל יום, אבל אני דווקא ממש אוהבת את הצבעים המיוחדים האלה. יש לי תיק סגול וצהוב ועכשיו ירוק, וזה צבעים שאני אישית ממש אוהבת, אני חושבת שהם משדרגים את כל הלוק. הגודל שלו הוא באמת בינוני, יש לי תיק קטן של פורלה והוא באמת די קטן, ופה ייכנסו לי יותר דברים. אז באמת התיק ארוז, הרצועה שלו ארוזה, הוא נפתח בלחיצה ככה, ובעצם בפנים יש את הרצועה היותר גדולה של התיק שאפשר לשים אותו קרוס בדי. פה בפנים יש את כזה ספרון של פורלה עם כל מיני שטויות, זה לא מעניין, אני זורקת את זה. זהו, זה בעצם התיק. רגע, בוא נוריד. הוא נראה ככה, ואני כבר מתה לשים אותו ולשלב אותו עם הבגדים מן הסתם. אני מאוהבת בו. אז זה התיק, מקווה שאהבתם, ואם לא אז לא נורא, כי כל אחת והטעם שלה. באמת חשוב לי להגיד שהסרטון הזה חס וחלילה לא בא להשתחצן, קניתי ככה וככה, אבל כמו שאמרתי, עשיתי סטורי, הבנות כן רצו, הצופות רצו לראות את זה, אז צילמתי לכן. אני מקווה שנהניתן מהסרטון הקצרצר והנחמד הזה. אם נהניתן, אני אשמח שתעשו לייק לסרטון, כמובן שתירשמו לערוץ אם אתם עדיין רשומות, זה סופר משמח, ותגיבו למטה. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי.